אושוויץ. כל הזיכרונות מצטמצמים מאותו היום, המנוון. ה-17 בנובמבר 1943. הארורה המקוללת. היום שבו מרוב רעב, אכלתי את החרה של עצמי. חתיכה קטנה אמנם. גועל נפש בלתי מובן. אבל הייתי מוכרח. הייתי כל כך רעב. רעב שאי אפשר לתאר במילים. הטעם היה נורא. אבל בכל זאת, סיימתי את החתיכה עד הסוף. ברגע הזה הרגשתי את הקור הנצחי של אושוויץ. הרחתי את העשן המסרטן מהקרמטוריום. ראיתי את גופות היהודים, גברים, נשים וילדים, כולם שווים בעליבותם בעיני הגרמנים האדונים. מקבלים את אותה מתנת פרידה מן העולם. קמצוץ דל שבדלים מיוחד שבמיוחדים של הציקלון בי. העשן מהארובות, ניקוטין של השטן. העיר בי את הידיעה שמחלחלת מאז כמו מים אחורים, מורעלים, שבכל רגע זה יכול להיות אני, שכוח מן העולם, בלתי נחשב בעליל, אבוד בתוך התופת של לוציפר, בן זוגו של פאוסט הנורא. ידעתי שלא אשרוד, אולי יום, יומיים, שעה, שעתיים, לא יותר מזה. בלב דואב מידיעת המוות והחיים שהיו ואינם, נצטה בתשוקה, תקווה שבה סלקציה הבאה, האדונים, הארורים, בני הביליאל, ירגישו סוף סוף שאני לא כשיר לעבודה, וישליחו אותי אחת ושתיים לתור הזה של הקמצוץ הדל שבדלים המיוחד שם המיוחדים של הציקלון בי. אבל זה לא קרה. אלוהים, הגורל, המזל, עשו כל שביכולתם להשאיר אותי בחיים. אותי מבין כולם, אני שלא רציתי, שנואשתי, ששנאתי. כך נשארתי חי עד הסוף. חי זו כמובן הגדרה שניתן לדיון פילוסופי, מעמיק מעין כמוהו, אקזיסטנציאליסטי עד מאוד. נרחב ומעמיק עד לאין שיעור, שיעור הקרע הזה בזמן. כך נשארתי חי גם אחרי צעדת המוות, בה איבדתי שתיים מאצבעות רגליי, את הבוען של רגלי הימנית. ואת הזרת של רגלי השמאלית. כמה מקאברי. קיור יפהפה, אוונגרדי עד מאוד אם תרצו. קברט ברלינאי של איש אחד רום המלחמה מהן. איש הפיל פוגש את הגיבן מנוטרמן. איך לעזאזל? איך דווקא מכולם נשארתי אני בחיים? ביום כיפורים האחרון, בדירת הסטודיו העלובה שלי שברחוב קריסטופר בניו יורק, הראשונה בחיי הצמתי. עשיתי זאת מבחירה חופשית, במודע, מרצון. אושוויץ הרי כבר היסטוריה עכשיו, אם לא בשבילי אז לפחות בשביל העולם. ובכל זאת הייתי חייב כמה דקות לפני סוף הצום, למען הדיוק 10 דקות. חרבנתי חתיכה וטעמתי, הפעם עם מזלג. הייתי חייב, אם תרצו, נקמה מתוקה. בכולם. בגרמנים, בפולנים, בבנות הברית, במשרד החוץ, ביד ושם, בטיולים האלה. למחנות. הטעם היה נורא. זה החזיר אותי ישר לשם. שטפתי את החרה עם כוסית ויסקי. אינני גיבור. למעשה אם אני משהו אז אני אנטי גיבור מובהק. מעין הגיבן מנוטרדם. איש הפיל. אם תרצו קליפת שום אנושית שעברה את הכל בחתיכה אחת קלושה, אך נותרה תקועה בה. קרע הזה שבזמן, בה. שיגעון. שבין האומללות לבושה. בושה. אני שואל את עצמי את אותה השאלה באובססיביות מרה. איך? איך דווקא אני שרדתי את אושוויץ? מדוע לא רצתי אל הגדרות החשמליים? איבדתי את הזעם, אני אומר לעצמי. מיום ליום, משעה לשעה. ידעתי אז כמו שאני יודע היום, שוב לא יהיה אדם חופשי. חרה, אני אומר לעצמי עכשיו בבכי מר. העולם הזה הוא לא קשר צר מאוד. הוא חתיכת חרה אחת גדולה. אני פוקח את עיניי ואני מציץ מחלון דירתי שמקומה השלישית. אני רואה קבוצות נערות מטיילות בשמלות צוחקות.
ילדה קופצת בחבל. זוג גברים מחזיק ידיים, תינוק בוכה בהריסה. הצום כבר יצא. שברתי אותו קצת לפני סופו. אני יוצא את עיניי והיא שם, אושוויץ בתוכי. בנצח נצחים חיה. שוב פקחתי את עיניי. מחייך חיוך מר. וסוף סוף אני עושה את הצעד. הצעד הזה שנדרש ממני ומהעולם. אני מרחף מחלון דירתי שבקומה השלישית. כל הדרך למטה. את הנפילה הזאת אף אחד לא יעצור. לא מלחמת עולם שלישית, לא היטלר חדש, גם לא פצצת אטום. סוף סוף אני מאושר. סוף סוף אני חופשי. סוף סוף אני סוגר את הקרע הזה בזמן. חופשי. לחיות. ולמות. כבן אדם.